Uh, הבעיה היא, חיים, לא, היא לא שאתה חושב בצורה שונה או מרוב האנשים פה, הבעיה היא שאתה חושב ככל הנראה באותה צורה של רוב המנהיגות הצבאית בישראל היום. זו בעיה חמורה מאוד, כי החשיבה הזאת uh, הובילה במישרין ל-7 באוקטובר, דרך אוסלו, כן, כן, אוסלו. וכמובן ההתנתקות, וכל השפה והתודעה הפרוגרסיבית שאתה מבטא כאן, הובילו במישרין ל-7 באוקטובר. ובעצם מה שאתה אומר לנו, חיים, זה שהחשיבה בתודעה הזו ממשיכה לככב במערכת הביטחון הישראלית, ואתה עומד על כך שהיא תמשיך לככב מה שמזמין לנו את השביעי באוקטובר בריבוע בריבוע. אני לא יכול שלא להתייחס, ככה בקטנה, מהצד, בלי לשים לב, לפצצה אטומית. אטומית... ממש, שחיים מגלגל לנו כאן. חיים מספר לנו שהוא השתתף במשחק מלחמה גדול של, של הרבה גנרלים. אני גם השתתפתי כחבר בוועדת חוץ וביטחון במשחקים הללו, ואין להם שום משמעות, כי כל המשתתפים בהם מיישרים קו עם התודעה הקיימת והתוצאה הרצויה הרשומה באותיות קידוש לבנה על הגג של החדר, כך שהמשחקים האלה הם קשקוש גמור, אבל זה, זה הכל בהערת אגב. אבל מה שחיים אמר לנו זה ש... הנחת המוצא של התודעה הצהלית היא שכבר יש להם פצצה גרעינית לאיראנים. והיא ממשיך לדבר איתנו על, על הבעיות, איפה צריך להיות 8200 בתוך הצבא או מחוץ לצבא. ובעצם אנחנו לומדים שעבור ההנהגה הצבאית, ההנהגה הביטחונית, וכנראה גם המדינית בישראל, פצצה גרעינית איראנית היא הנחת עבודה. עכשיו, אני... מניח שחיים והגנרלים לא יודעים בוודאות שיש להם גרעין, אלא מניחים שיש להם גרעין, לפחות זה מה שנאמר פה. ואני רוצה לומר דבר אה, חמור הרבה יותר. הם מבקשים, ומה שחיים מנסה עכשיו לעשות, הוא להרגיל אותנו לכך. תתרגלו, אם יהיה להם עכשיו, יהיה להם מחר. זאת עובדה מוגמרת. ולמה אנחנו צריכים להתרגל לעניין הזה? כי זה מה שהאמריקאים בסוף רוצים. זאת האסטרטגיה האמריקאית. האסטרטגיה האמריקאית היא איזשהו ציר שמתחיל בצפון אפריקה ונגמר במפרציות ובאמצע בהקמת פלסטין, ושתרגיע פה את האזור, ויהיה איזון בין האייתולות לבין ישראל כפי שהיה, גרעיני, כפי שהיה האיזון שמחזיק ממד כבר 80 שנה בין האמריקאים לסובייטים והרוסים. כאילו שכשהאייתולות מסתכלות על הכלום והשום דבר הזה, מדינת גוש דן, לעומת השטח האדיר שלהם, כשהאייתולות, שכל האידיאולוגיה שלהם זה מוות ושוהדה, עיווי המוות, ממש, אז מה אכפת להם לאבד כמה ערים באיראן, אם פצצה אחת תצליח להשמיד את גוש דן, ובזה לחסל את ההוויה היהודית הציונית, אבל זה בסדר, זה בדיוק אותו לא דבר, כמו שהיה, ש... כן? נלך על זה, למה לא? ואם לא, אז הדורות הבאים יצטרכו להתמודד, אנחנו... מה הקשר? מה כפי שאין קשר בין אוסלו ל-7 באוקטובר, לא יהיה שום קשר בין השואה הגרעינית לבין מה שעשינו פה עכשיו ב בהחדרה ככה מהצד הקטנה הזאת של פצצה גרעינית, ותתרגלו, זה כבר מציאות. אז אני לא מוכן להתרגל, ואני מודיע לך חיים, ואני מודיע לכולם פה, שאנחנו כולנו צריכים לעמוד על הרגליים, ולהבין שעכשיו האויב זה איראן, בכלל לא, לא החיזבאללה שאיתו אנחנו מתעסקים. ואת הדבר הזה צריך למנוע מיד ולשם להפנות את כל המשאבים. זאת המטרה ואין בלתה, מה השאלה בכלל? ראש הנחש וההתחמשות הגרעינית הפוטנציאלית שלו שמתרחשת כשאנחנו מתעסקים עם, עם, עם משחקי פינג פונג מול לבנון.